פרק ט"ו: ויהי הגורל למטה בני יהודה למשפחותם, אל גבול אדום מדבר צין נגבה מקצה תימן. ויהי להם גבול נגב מקצה ים המלח מן הלשון הפונה נגבה. ויצא אל מן נגב למעלה עקרבים ועבר צינה. ועלה מן נגב לקדש ברנע, ועבר חצרון, ועלה אדרה, ונסב הקרקע. ועבר עצמונה, ויצא נחל מצרים, והיו תוצאות הגבול ימה, זה יהיה לכם גבול נגב. וגבול קדמה ים המלח, עד קצה הירדן, וגבול לפעת צפונה, מלשון הים, מקצה הירדן. ועלה הגבול בית חוגלה, ועבר מצפון לבית הערבה, ועלה הגבול אבן בוהן בן ראובן. ועלה הגבול דבירה מעמק עכור, וצפונה פונה אל הגלגל, אשר נוכח למעלה אדומים, אשר מנגב לנחל, ועבר הגבול אל מעין שמש, והיו תוצאותיו אל עין רוגל. ועלה הגבול גבן הנום אל כתף היבוסי מן נגב, היא ירושלים. ועלה הגבול אל ראש ההר אשר על פני גי הנום ימה, אשר בקצה עמק רפאים צפונה. ותאר הגבול מראש ההר אל מעיין מנפתוח, ויצא אל ערי הר עפרון, ותאר הגבול בעלה, היא קריית יערים. ונסב הגבול מבעלה ימה אל הר סעיר, ועבר אל כתף הר יערים מצפונה, היא חסלון, וירד בית שמש ועבר תמנה. ויצא הגבול אל כתף עקרון צפונה, ותאר הגבול שקרונה, ועבר הר הבעלה, ויצא יבנאל, והיו תוצאות הגבול ימה. וגבול ים הימה הגדול וגבול, זה גבול בני יהודה סביב למשפחותם. ולחלב בן יפונה נתן חלק בתוך בני יהודה אל פי אדוני להושע, את קריית ארבע אבי הענק, היא חברון. ויורש משם כלב את שלושה בני הענק, את ששי ואת אחימן ואת תלמי ילידי הענק. ויעל משם אל יושבי דביר, ושם דביר לפנים קריית ספר. ויומר כלב אשר יכה את קריית ספר ולחדה, ונתתי לו את עכסה ביתי לאישה. וילכדה עתניאל בן קנז אחי חלב, וייתן לו את עכסה בביתו לאישה. ויהי בבואה, ותסיתהו לשאול מאת אביה שדה, ותצנח מעל החמור, ויאמר לה כלב, מה לך? ותאמר, תנה לי ברכה, כי ארץ הנגב נתתני, ונתת לי גולות מים, וייתן לה את גולות עיליות ואת גולות תחתיות. זאת נחלת מטה בני יהודה למשפחותם. ויהיו הערים מקצה למטה בני יהודה אל גבול אדום בנגבה, קפצאל ועדר ויגור, וקינה ודימונה ועד עדה, וקדש וחצור ויתנן, זיף ותלם ובעלות, וחצור חדתה וקריות, חצרון היא חצור. אמם ושמע ומולדה, וחצר גדה וחשמון ובית פלט, וחצר שועל ובאר שבע וביזיותיה, בעלה ועיים ועצם, ואל תולד וכסיל וחורמה, וצקלג ומדמנה וסמסנה, ולבאות ושלחים ועין ורימון,
כל ערים 29 וחצריהן. בשפלה אשתאול וצורעה ואשנה, וזנוח ועין גנים, תפוח והענם, ירמות ועדולם, סוחו ועזקה. ושעריים ועדיתיים והגדרה וגדרותיים, ערים 14 וחצריהן, צנן וחדשה ומגדל גד, ודלען והמצפה ויוקתאל, לחיש ובוץ קט ועגלון, וחבון ולחמס וחיטליש, וגדרות בית דגון ונעמה ומקדה, ערים 16 וחצריהן, לבנה ועתר ועשן, ויפתח ואשנה ונציב, וקעילה ואכזיב ומרשה, ערים 9 וחצריהן, עקרון ובנותיה וחצריה, מעקרון וימה, כל אשר על יד אשדוד וחצריהן. אשדוד בנותיה וחצריה, עזה בנותיה וחצריה עד נחל מצרים, והים הגדול וגבול. ובהר שמיר ויתיר וסוחו, ודנה וקריית סנה היא דביר, וענב ואשתמו וענים, וגושן וחולון וגילו, ערים 11 וחצריהן. ערב ודומה ואשען, וינום ובתפוח ואפקה, וחומתה וקריית ארבע היא חברון וציעור, ערים 9 וחצריהן, מעון, כרמל, וזיף ויוטה, ויזרעאל ויוקדעם וזנוח, הקין, גבעה ותמנה, ערים 10 וחצריהן, חלחול, בית צור וגדור, ומערת ובית ענות ואלתקון, ערים 6 וחצריהן, קריית בעל היא קריית יערים והרבה, ערים 2 וחצריהן. במדבר בית הערבה מדין וסככה, והנפשן ועיר המלח ועין גדי, ערים 6 וחצריהן. ואת היבוסי יושבי ירושלים לא יאכלו בני יהודה להורישם, וישב היבוסי את בני יהודה בירושלים עד היום הזה.